טוב חברים, אז בסרטון הזה אני אחזור לעשות את מה שאנחנו הכי אוהבים לעשות, לבדוק מספרים של חברות, והפעם חברים, חברת וילר. וילר כבר דובר עליה בערוץ הזה, עשיתי עליה סרטון אחד או שניים. לאחר שנמכרה, אני רוצה להחזיר אותה לתיק, ואני הולך לבדוק איתה את המספרים איתכם פה. אוקיי, אז שימו לב שאני שם את כל העניין של הקורונה מאחור קצת, כדי להכניס קצת וייב חדש ולא של מחלות, פשוט למצוא חברות טובות במחיר סביר. חברים, אתם קונים חברה, אתם קונים עסק, ביזנס, כן, זה נקרא מניה, אבל אתם הופכים להיות לשותפים בתוך העסק הזה, אז אנחנו מחפשים עסקים טובים במחיר סביר. אז בואו נתחיל. חברת וילר, אני פחות אכנס כרגע למה היא עושה, אתם תיכנסו לתוך האתר, תסתכלו, אני אעשה לכם לינק לאתר של החברה הזאת, ותסתכלו על מה היא עושה, בערך פלוס מינוס. אנחנו אבל נתמקד במספרים שלה. אוקיי, אז וילר. אוקיי חברים, אז אני אשים פה מחשבון כבר ונאפס את זה. אוקיי, מחשבון קטן פה. טוב, אז חברת וילר, שווי שוק, כבר אנחנו נרשום את זה 2.25. כן, דיבידנד 1.24, יחסית קטן. לא איזה משהו שאני בונה עליו בתור חברת דיבידנד, אבל אוקיי, סבבה, מתאים לי גם. הייתי רוצה שזה יהיה קצת יותר, ואנחנו גם נראים מה החברה הזאת יכולה לשלם לנו יותר. בוא נראה. אז אמרנו השווי שוק 2.25, יחס PE 12, ואנחנו נכנסים למאזן, מאזן כדי למשוך את ההון העצמי שלה. אנחנו נשאר ברבעוני, שימו לב כאן, כי זה ייתן לנו את הנתונים העדכניים ביותר. ונלך להון שזה 1.8 מיליארד, כן? 1,800 מיליון זה 1.8 מיליארד. כבר אני אומר לכם שהמספרים פה, השווי שוק מאוד קרוב להון העצמי. אז אנחנו עושים 2.25 חלקי 1.8 כפול 12. יש לנו את המספר הזה 15, אז כמו שאנחנו בודקים בדרך כלל, וורן באפט אוהב את החישוב הזה מאוד, והוא אוהב שהמספר יוצא מתחת ל-22.5. אוקיי? למה? כי הוא אוהב מספר של שווי שוק. שווי שוק של 1.5 כפול 15. כן, אז הוא אוהב שחברות נמצאות במכפיל פחות מ-15, וביחס בשווי שוק להון, יחס שווי שוק להון פחות מ-1.5. אז מה שאנחנו עושים, המספר שקיבלנו על וילר הוא 15 והוא פחות מ-22.5. זה אומר לנו בחישוב זריז שהחברה הזאת שווה, ואנחנו ממשיכים לבדוק אותה. נזיז מפה את המחשבון, ובואו נפנה יחסים פיננסיים. שימו לב, לפני שאני נכנס למה עושה החברה, מה העתיד, האם אני צופה לה ככה וככה, אני נכנס למספרים, חברים, אני נכנס למספרים, האם החברה הזאת מתנהלת בצורה נכונה, האם היא עושה כסף היום, קודם כל היום, וכנראה שתעשה גם מחר,
כן, והאם היום היא לא בחוב, זה אומר שהיא עושה כסף היום, והיא יכולה להמשיך לעשות כסף מחר, היא יכולה להתקדם, היא יכולה לקנות את מה שהיא רוצה, היא יכולה לקנות עוד נכסים, היא יכולה לקחת עוד אנשים, היא יכולה להתקדם קדימה, כי אין לה איזה חוב שהוא מכביד על הצוואר. אוקיי, אז אנחנו נכנסים ליחסים פיננסיים, תשואה על ההון, השנה ה-11, תשואה ממוצעת לחמש שנים. 9, אז מספרים טובים. אנחנו רואים שהמספרים פה 10 או מעל. יחס נזילות מיידי, החברה ב-12 חודשים הקרובים הולכת לעשות פי 2, הולכת להכניס פי 2 מאשר היא מוציאה, וביחס השוטף, שזה בכלל, היא הולכת להכניס אפילו יותר. יחס חוב להון לטווח ארוך, שימו לב, אנחנו רואים שהמספר הזה מתחת ל-50%. אז כאן אנחנו רואים מספרים טובים. ולגבי הדיבידנדים, שימו לב, התשואה העכשווית בממוצע היא 1.09. שיעור צמיחת הדיבידנד, היא מגדילה אותו ב-30% לשנה. ויחס דיבידנד משולם רק 10%. זה אומר שהיא יכולה, יש לה עוד 90% הגדלה, יכולה להגדיל, כי היא כרגע משלמת רק 10% מתוך הרווח שלה. אז היא יכולה, נגיד, להקפיץ את זה ל-30%, ל-40%, ואתם תראו פה דיבידנד עולה. אז חברים, אני מאוד אוהב את החברה הזאת, ומאוד אוהב את המספרים. זה עסק טוב. ומה שנעשה זה, נוסיף אותה למניות למעקב וקנייה, ונרשם פה וילר. אנחנו נקנה אותה לאורך שבוע הבא, שבועיים, ונתחיל להוסיף אותה לתיק. היא ירדה עם כל השוק, עם כל ההיסטריה, לא ירדה המון, לא איזה מציאה כרגע, כן, החל מ-16 לשני ירדה פה 10% בערך, נגיד. אוקיי, בואו נדבר קצת על התיק שלנו, נסדק, שחוזר פה אחרי הקלה מהקורונה קצת, ואחרי התיקון המהיר ביותר בהיסטוריה, באמת היסטריה מטורפת, תיקון אחד מהמהירים. אני דיברתי על זה, למה זה קורה כל כך מהר עכשיו, סתם בקטנה, זה מגיע מעניין של גלובליזציה וטלפוניזציה. כל אחד יכול ללחוץ על הכפתור ולמכור את כל המניות שלו מאוד מהר, ואנשים, במקום לנצל את הטלפון הזה לדברים אחרים, עושים איזה שטויות ולוחצים על כפתור המכירה מאוד מהר, כמובן שלא כולם. אז הוספנו את וילר, בואו נדבר על תיק השקעות, חברים. כמו שאתם זוכרים, תיק 2020, כמעט התאפשר, פסנו ברווח, כן, זה היה ממש ב-28 לשני, כמעט התאפסנו. כרגע אנחנו קופצים, לפני יומיים קניתי את אפל, שימו לב, התקנתי אתכם בקנייה, קניתי אותה ב-258, כרגע אנחנו כבר ברווח של 13.24 עליה. עכשיו, בואו קצת נסבר את האוזן לגבי העלייה של המדדים פה. כן, אחרי התיקון אחד, מגיע תיקון אחד למעלה. כן, היה לנו שבוע מטורף, באמת התחיל פה ב-20 לשני, ירדנו כמעט 15% תוך מעט מאוד זמן. שבוע וכרגע חוזרים עם נר רציני למעלה. אם אתם מכירים, יש דבר שנקרא מלכודת שברים. בואו נראה. אז יש מצב שאנחנו נכנסים לאחד כזאת, היא לא בטוח.
בוא נראה פה את זה על הגרף. אז ברגע שיש ירידה ממש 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 חזקה, אנשים, שימו לב, אנשים אומרים, אוקיי, אז יש פה איזה עלייה קטנה. אני אראה את זה כאן. יש פה איזה עלייה קטנה, אוקיי, 3%. אז החבר'ה ממהרים לקפוץ על הרכבת, אומרים, אוקיי, מצאנו תחתית. עכשיו, זה יכול להיות שזה... זה לא בטוח יהיה ככה, כי אנחנו יכולים לקבל, ברגע שיש את המחירות האלה, אנחנו נקבל עוד ירידה, ונקבל עוד עלייה ועוד ירידה. קיצור, אני לא אומר לקנות את ה... לקנות את העלייה הזאת, אבל חבר'ה, תקחו את מה שהשוק נותן לכם. כן, מה שהשוק נותן לכם, השוק ייתן לכם ירידות חזקות, נצלו אותם לקנייה. השוק נותן לכם עליות, שבו, צפו בהם, תענו. לאו דווקא מתי שיש את העליות החזקות האלה, זה הזמן לקנות, ולאו דווקא מתי שיש ירידות חזקות. אני פשוט ניצלתי את הפאניקה ופחות את הירידות. שימו לב, נגיד שקניתי את אפל. אפל חוותה ירידות שפשוט, ברגע שגם נכנסתי לוויקס, ראיתי אחרי יומיים של 4% ו5%, הבנתי שיש פאניקה מאוד מאוד רצינית, וזה זמן טוב לקנות. כן, שקניתי ב-$258. כן חברים, והרבה אנשים אמרו לי שזאת הייתה עסקה טובה, אבל כמה חבר'ה אמרו שזה לא הזמן דווקא. אז אני פחות מתעסק עם זה הזמן או לא הזמן. אני רואה לנכון מתי שיש פאניקה ממש, פאניקה ממש מטורפת. באמת, אנשים חושבים שהעולם הולך להסתיים, שאתה מקבל מסביב, כולם אומרים לך, קורונה, וירוס, זה הולך לגמור את כל העולם. צריך להיות חזק מנטלית ולבצע את הרכישה, כי אתם מקבלים את המחיר הטוב ביותר שיש לאותו זמן, כן? מחר אני כבר לא יודע. אבל לאותו זמן זה המחיר הטוב ביותר, ושימו לב, כרגע אפל אצלנו בתיק, 13% רווח, וכל המניות שנסחרו בנסדק היום עלו, אלפא בית סי, 3M, בואו נראה פה את הביצועים. אפל ביום הזוי למעלה, כמו שהייתה בימים הזויים למטה, עכשיו היא ביום הזוי למעלה, 9%. 3M 2.5, פייסבוק 2, אלפאבית C 3.7. ובתל אביב אנחנו נחזור מחר, אחרי היום בחירות. אני לא אכנס לפוליטיקה בכלל, כי זה לא ערוץ פוליטי. אנחנו באים לדבר על מניות. מה שכן, אני חושב שישראל בחרה בימי חופש. לא רואה, יהיה פשוט יותר ימי חופש, כי אנחנו אוהבים את הימים האלה בשביל שנוכל לטייל ולנוח. אז זהו, חברים, כנראה שמחר נחזור ליום ירוק בתל אביב גם. זהו, חברים, עד כאן דיברנו על וילר, דיברנו על התיק, דיברנו על השוק. נתראה בסרטון הבא.